חולדאי קצת מוכיח את הקשר בין גבורה, הוא היה גיבור בצבא, בין גבורה לטיפשות, כלומר, מדבר שטויות, ושמעתם אותו, הוא אומר שדיקטטורות לא חוזרות, להיות דמוקרטיות, בלי שפיכות דמים, מה כל הזמן הם מריחים את הדם כאילו, וצריכים לכמו קרישים במים? הם רוצים שיהיה דם, הם רוצים שיהיה דם, זה לא פליטות פה, בפעם הראשונה זה פליטת פה, בפעם השנייה זה פליטת פה, לוקחים אנשים למשטרה וחוקרים אותם, זו לא פליטת פה, הם מנסחים את זה באופן כזה, שעכשיו אי אפשר... מה, הוא רוצה דם? הם רוצים דם, הם רוצים כאוס, הם חושבים שאם יהיה פה כאוס, הממשלה תיפול, יהיו בחירות חוזרות, ואפשר יהיה להפוך את התוצאות. אחרי שנשיא המדינה מניח הצעה להידברות, הצעה שהיא אינטליגנטית, הצעה שהיא חכמה, במקום לענות להצעה הזאת, אז בבוקר הם אומרים דם, ובערב הם אומרים, בל יעז איש לדבר עם הנשיא, לא מדברים עם הנשיא. אז אתה מבין שהם רוצים לגרור את המדינה לכאוס, ולנפילת הממשלה, זה לא ויכוח לרפורמה. אני ראינו שם, לא יודע, האנשים האלה ש... מי אתה? תעצרו? אני רוצה להראות לכם תמונה מחדשות 13. 13 בכלל עובדים, מלא מלא בתעמולה. זה הפגנה אחת, כאילו שידורי המהפכה. בסדר, תסתכלו היום בתמונה מהשידורים של חדשות 13, שבה הם מדברים על מדינה במחאה. 360 אלף איש הפגינו מחוץ לכנסת. 360 אלף איש, כן? ומדינה במחאה. מה זאת אומרת מדינה במחאה? יש פה לפחות חצי מדינה שתומכת ברפורמה. איך הם יכולים להרשות לעצמם? איך אתם יכולים בחדשות 13 להרשות לעצמכם? חתיכת חוצפנים, לכתוב מדינה במחאה. אנחנו לא במחאה. אנחנו בשבון של לעשות את הרפורמה. אבל זה רק מי שמרגיש שהמדינה היא של אבא שלו ושל אמא שלו. הוא כותב המדינה במחאה, כי זה מה שהוא מכיר. זה האנשים שהוא רואה במערכת, וזה האנשים שהוא רואה בשכונה, וזה האנשים שהוא מדבר איתם בטלפון ובוואטסאפ. אז כל המדינה מבחינתו במחאה. זה לא, זה פשוט, זאת התקשורת, זה לא יאמן. ואנחנו תעמולה. אבל אתה יודע מה? זה לא רק הסיפור של התקשורת, הרי זה בדיוק הרפורמה המשפטית. למה הביאו את הרפורמה המשפטית? כי יש כאן מערכת שבמשך שנים ארוכות חושבת שהיא בעלת הבית במדינה, ואין אף אחד אחר שיכול עליה. לא הממשלה, לא הכנסת, לא הנבחרי הציבור, ושיעזו בשיא חוצפתם לקדם ולו את החקיקה הקלה והקטנה ביותר כדי משהו לשנות את האיזונים או להחזיר מה שנקרא את המערכת לאיזון אחרי מה שאהרון ברק עשה. הרי זה בדיוק הסיפור. למה הם כל כך משתגעים? למה הם כל כך מתחרפנים? נשיאת העליון חיות יוצאת בנאום פוליטי חוצב להבות אש, כאילו מה קרה? כי הם בעלי הבית במדינה. עכשיו אתה רוצה לקח